רבים שואלים האם במצבים כאלה, האם אולי אפילו מצד גדר של השתדלות של אדם צריך לעשות את זה, לעזוב את ארץ ישראל. השאלה הזאת מתעוררת אצל רבים בתקופה הקשה הזאת. צריך לדעת שתי נקודות. דבר ראשון, אין ליהודי היום שום מקום בטוח בעולם. אין מקום בטוח בעולם, כי אויבי ישראל והמלחמות כנגד עם ישראל נמצא בכל מקום. אבל אנחנו לא אומרים שהסיבה לא לרדת מארץ ישראל זה בגלל שאין מקום אחר בטוח בעולם. גם לו יצויר שיש מקום בטוח בעולם, עם ישראל, העם היהודי, פה זה המקום שלנו. ולא רק זה, ככל שאנחנו מתקרבים לגאולה, וכולנו מקווים שזה המהלכים של הגאולה, והצדיקים אומרים, הסימנים ניכרים לעין, איך שלא יהיה, המקום הכי בטוח ליהודי זה פה בארץ ישראל. למרות שגם אם ישמעו קולות ויראה כביכול פה זה לא מקום בטוח, אין מקום יותר בטוח לעם ישראל מארץ ישראל. פה השכינה נמצאת. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. לכל אחד ואחד יש השגחה פרטית ומיוחדת. איך אנחנו מחזקים? איך אנחנו מחזקים את השמירה עלינו, שתהיה עלינו השגחה פרטית, שתציל אותנו מכל המאורעות? עכשיו צריך לעשות חדר ממד. כל אדם להזמין כיפת הברזל אליו הביתה. יש היום כיפות הברזל פרטיות. אפשר להזמין כיפת הברזל, חדר ממד אליו הביתה. ומה הכתובת? ביטחון ואמונה בקדוש ברוך הוא. הביטחון, חזוני שומר, הביטחון זה גדר של השתדלות טבעית. זאת אומרת, ברגע שאדם בוטח בקדוש ברוך הוא, הוא עשה לעצמו כיפת ברזל פרטית. הוא עשה לעצמו חדר ממד במקלט. כי הביטחון והאמונה בקדוש ברוך הוא, זה המקום היחידי שיהודי יש לו שלווה וביטחון ושמירה. המקום היחידי ששומרים עלינו זה כשאדם בוטח בקדוש ברוך הוא. וברוך השם, עם ישראל, אנחנו כולנו מאמינים בני מאמינים. רואים שברגע שקצת לוחצים עלינו, כולם בורחים לקדוש ברוך הוא. וברוך השם אנחנו רואים את זה. וזה העצה לא לעזוב את ארץ ישראל, נהפוך הוא. שמי שנמצא בחוץ שיבוא לארץ ישראל, מי שבאפשרותו. פה השכינה נמצאת, והשמירה האלוקית, העליונה ביותר על כל יהודי ויהודי, זה בארץ ישראל. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.